שלום, תודה שחזרתם אליי. הגענו למקרה השלישי והאחרון של מערכת משוואות לינארית עם פרמטר. בואו נצא לדרך. אני כרגיל מזכירה לכם מהו המשפט, אבל הפעם לא אקריא לכם, רק אזכיר לכם. מערכת A שווה ל-B, והנה שלושת הסעיפים של המשפט, מתי יש פתרון יחיד, אין סוף וסתירה. והנה הדוגמה שאותה אנחנו רוצים לפתור. יש לנו AX שווה ל-B, שלושה נעלמים. X, Y, Z ופרמטר A, והפעם אנחנו ניקח את המטריצת המקדמים המורחבת כבר אחרי דירוג, כי לדרג כבר ראינו הרבה מאוד דוגמאות. והנה מה יוצא לנו. קיבלנו מערכת, דירגנו, ותראו מה קיבלנו. אני מקווה שאתם כבר שמים לב להבדל בין המקרה הזה למקרים הקודמים. מי שלא שם לב, תסתכלו טוב טוב על השורה הרביעית והאחרונה, איך היא נראית. כזה מקרה עוד לא היה לנו. הכל אפסים פה. ואיזשהו ביטוי כאן שתלוי בפרמטר A. כמובן שהשאלה שאנחנו נרצה לפתור זה כהרגלנו, לאילו ערכים של הפרמטר A למערכת יש פתרון יחיד, אינסוף פתרונות או סתירה. וכמובן אנחנו רוצים את מספר דרגות החופש במקרה של אינסוף פתרונות ורשמו את הפתרון הכללי במקרה של פתרון יחיד. כשתקבלו פה פתרון יחיד, תרשמו את הפתרון. ככה, בשביל להיזכר איך עושים גם את זה. אז מה אנחנו עושים? מזכירה לכם איך זה היה נראה אחרי הדירוג. אז השורה האחרונה, כמו שאמרנו, היא שורה בעייתית. למה? כל מספר ערך של A שאנחנו נציב כאן, שלא יגרום לאיפוס האיבר המתאים, בעמודה של B יגרום לזה שיהיה לנו סתירה. סתם למשל, לו הייתי מציבה A שווה 0, מינוס 1 כפול מינוס 2 כפול מינוס 3, יוצא מספר שונה מ-0, 0 מול... שונה מ-0, סתירה. כל מספר כזה ייתן סתירה. הדבר היחיד, לכן, בואו נסכם את זה. כל ערך שהוא לא 1, 2 או 3, בוודאות ייתן לנו סתירה. מה יקרה כש-a שווה ל-1, 2 או 3? Mm. אין לנו מושג מה יקרה. ולכן, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נצטרך להציב כדי לבדוק מה קורה. אז בואו נתחיל בהצוות. A שווה ל-1 זה המקרה הראשון שנציב. הנה המטריצה, תציבו A שווה ל-1, והנה מה אנחנו מקבלים. 1, 2, 3 משוואות, 1, 2, 3 נעלמים. לכן, RAB שווה ל-RA, יש פה שורת אפסים מלאה, שווה ל-3, כמספר הנעלמים. מה אמר לנו המשפט במקרה הזה? נכון, יש לנו. פתרון יחיד. תזכרו, אחרי זה אנחנו גם נמצא את הפתרון היחיד. עכשיו נציב A שווה ל-2. מה אנחנו מקבלים? הנה המטריצה A שווה ל-2, הנה מה שיוצא. רגע, המטריצה הזו לא מדורגת. שני אפסים, שני אפסים, חייבים להמשיך ולדרג. ממשיכים לדרג, והנה מה מקבלים. 1, 2, שתי משוואות עם שלושה נעלמים. קיבלנו, RAB שווה ל-R A שווה ל-2. שזה קטן מ-n שהוא 3, מספר הנעלמים, ולכן מה מקבלים במקרה הזה? קיבלנו אינסוף פתרונות. כמה דרגות חופש יהיה לנו? זוכרים? תמיד כדאי לרשום לעצמנו. n פחות הרי, 3 פחות 2 שווה ל-1. מקרה שלישי ואחרון, a שווה ל-3. מציבים a שווה ל-3, והנה מה קיבלנו. r a b 1, 2, 3 גדול מ a ששווה רק ל-2 ולכן במקרה הזה יוצא שאין לנו פתרון. שימו לב, a שווה 3 אכן איפס לנו את השורה הזו. יש סיכוי שהוא היה נותן משהו שהוא לא סתירה. אולי פתרון יחיד, אולי אינסוף פתרונות. למה? כי הוא גרם לשורה האחרונה, שורת הסתירה, להתאפס. אבל מה לעשות שהוא לא נתן סתירה בשורה הרביעית, אבל הוא נתן אותה בשורה השלישית. לא משנה לנו באיזה שורה מגיעה שורת הסתירה. ברגע שיש שורת סתירה, אין פתרון למערכת. זהו, אם כך, אפשר לסכם, עברנו על כל המקרים, אפשר לסכם מה שיצא. פתרון יחיד קיבלנו, אך ורק במקרה שבו A שווה ל-1. אין סוף פתרונות קיבלנו, אך ורק במקרה ש-A שווה ל-2. כל מקרה אחר חייב לתת סתירה. שלוש היה מיוחד, היה סיכוי שהוא ייתן יחיד או אינסוף, אז בדקנו אותו. בסוף הוא גם נתן סתירה. מה קורה במקרה הזה? הוא לא מופיע לנו בסיכום, כי הוא בכל מקרה נותן סתירה. רק אחד ושתיים נותנים משהו שהוא לא סתירה, ואפשר יהיה לפתור. כל מקרה אחר, כל אינסוף הערכים האחרים של A, ייתנו לנו סתירה במערכת. זהו, עכשיו נעבור לסעיף ב'. זוכרים מה ביקשו מאיתנו? הפעם ביקשו לפתור במקרה של פתרון יחיד, כלומר לפתור עבור A שווה ל-1. מזכירה לכם, זו הייתה המטריצה כש-A שווה ל-1. אנחנו נמשיך לדרג, נכפול במינוס חצי את שורה 3. עכשיו נאפס את 3 ואת 1 באמצעות 1. אנחנו מדרגים לקנונית, למה? יותר עבודה במטריצה, פחות עבודה במשוואות. אני מעדיפה ככה. ונשאר לנו עכשיו לאפס את 2 באמצעות מינוס 1, r1 מקבל r1 ועוד פעמיים r2, הנה מה שיוצא, ובסופו של דבר רק חסר לנו לשנות סימן בשורה השנייה, r2 מקבל מינוס r2, והנה מה שיצא במטריצה המדורגת. מה היתרון כאן? לא צריך יותר לחלץ ולהציב, רק לחלץ x שווה 2.5, y שווה מינוס חצי, וz שווה, מינוס 1.5 סליחה, וz שווה חצי. בואו נרשום את זה, הנה XYZ, מצאנו את הפתרון היחיד של המערכת. זהו חברים, סיימנו. בשיעור הבא נעשה תרגיל מסכם שבא לידי ביטוי, באים לידי ביטוי כל שלושת המקרים שנתקלנו בהם עד עכשיו. אז תודה רבה לכם.